התורה הקדושה אומרת לנו שיש שתי סגולות גדולות לזכות לעשירות. ומה עם השתי סגולות? סגולה ראשונה, אדם שמכבד את אשתו זוכה לעשירות. סגולה שנייה, אדם שנותן מעשר, כספים, זוכה לעשירות. ואנחנו רואים, סגולה ראשונה שאדם שמכבד את אשתו, מאיפה רואים את זה? הגמרא אומרת, הוקירו נשותייכם, תכירו, תכבדו את הנשים שלכם בשביל שתזכו לעשירות, כך אומרת הגמרא. וגם אברהם אבינו, ולאברהם מוטב, אברהם אבינו קיבל מתנות ושפע, למה? בזכות שרה אימנו. אם כך, אדם שמכבד את אשתו זוכה לעשירות. ויש דבר שני שזוכים לעשירות בזכות מעשר. עשר בכדי שתתעשר. על ידי שאדם מעשר הוא זוכה לעשירות. נבוא ונשאל מה ההבדל בין העושר של אדם שזכה בזכות זה שכיבד את אשתו לבין העושר של אדם שנתן מעשר. התשובה היא כך, דוד המלך אומר בתהילים ממתת, אל תירא כי עשיר איש, כי ירבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. דוד המלך אומר לנו את ההבדל בין אדם שכיבד את אשתו וזכה לאושר, לבין אדם שנתן מעשר וזכה לאושר. אדם שכיבד את אשתו וזכה לאושר, האושר הוא רק תקופתי. בחיים שלו יש לו אושר כל עוד שהוא מכבד את אשתו. הפסיק לכבד את אשתו, מפסיד את קטע האושר. השם עוצר לו את האושר. הוא נפטר מן העולם, האושר הזה נגמר, אין לו המשך. אבל אדם שנתן מעשר, המעשר תמיד עומד איתו, גם בחייו, גם במותו, השפע נשאר למעשר שהוא נתן. וזה מה שאמר דוד, אל תירא כי עשיר איש, אם אתה רואה שאדם איש עשיר, כי לא ירבה כבוד ביתו. כי לא במותו ייקח הכל. העושר הזה לא נצחי, הוא לא ייקח את זה במותו. עושר של כבוד שכיבד את האישה הוא זמני, הוא לא נצחי. אבל מעשר שאדם נתן מעשר, זה מעשר נצחי, העושר נהיה נצחי. לכן אדם שמכבד את אשתו, העושר נתון אצלו בתנאי. כל עוד מכבד, העושר אצלו. מפסיק לכבד, העושר הולך. כל עוד הוא חי, העושר אצלו. נפטר, העושר לא נשאר לבניו. אבל מעשר שאדם נותן, העושר נשאר אצלו, וגם לדורות הבאים אחריו, גם כן נשאר העושר. לכן אדם משתדל בכל כוחו לכבד את אשתו, ומצד שני בכל כוחו לתת מעשר. כך הוא זוכה מזה ומזה. משתי הצדדים, משתי הברכות, זוכה לעושר ולהצלחה גדולה.